שלושה חודשים אחרי בחירתו מתייצב ראש הממשלה נתניהו לפגישה. פגישה, הפגישה, עם ראש הרשות הפלסטינית יאסר ערפאת ולחיצת היד, שעד לפני ימים אחדים עוד השתעשעו בלשכת ראש הממשלה ברעיון, שניתן יהיה אולי להסתיר אותה ממצלמות הטלוויזיה. איך הייתה לחיצת היד עם ערפאת? איך הרגשת? אני לא עוסק... אני לא עוסק פה ברגשות. גם מפורסם עם הזכוכית הנשברת. אם מישהו אחר לא יקריד, אני סומך עליך, אתה תקריד. מי יכול להילחם בטרור אבל לא רוצה? ומי מנותק מהמציאות וסומך עליו? פרס וערפאת, השילוב הזה מסוכן לישראל. כתב החשדות של אלה שטוענים שנתניהו איננו ימני, הראיות המרכזיות הן הפגישות עם יאסר ערפאת, האיש עם השערות על הפנים, רב המחבלים בדימוס ולעתיד. שליח על הבוידם. הלו. Mr. Chairman, you're very kind. Inshallah, I think if we work together, we could do more videos, but whatever, it's just... תקשיב,